חונכת של פרויקט פסגות, ואני גרה בקריית גת. קריית גת היא עיר דרומית, נוצרה ב-1972. גרים פה קצת יותר מ-60,000. רציתי להכיר לכם את העיר שבה אני גרה. אז בואו. אתם רואים מאחוריי, זה הבית ספר שבו אני לומדת. אני גר בשכונה חדשה, כרמי גת. פה אתם רואים את מרכז הטניס שאני מתעמדת בו, ולצערי הרב הוא סגור ומקווה מאוד שהוא ייפתח בקרוב. גם חוגי השחייה ובריכות. כאן נמצא אחד מהמתנ"סים של קריית גת. אנחנו נמצאים בהיכל התרבות, שלפה מביאים אף הופעות והצגות. איזו שקיעה מדהימה. מקווה שנהניתם, ניפגש בפרויקט הבא.